תתחיל. שלום חברים, יש לנו היום דיווח מהשטח לפורום נדל"ן ארצות הברית. אני ליאור לוסטיג, נמצאים איתי דון נוימן ודרור סמואלוב. דרור נמצא כרגע בברמינגהם, באלבמה, עושה סיור נכסים. דרור מגיע לשם כ3-4 פעמים בשנה, ומעניין מאוד לשמוע איך הוא מתכנן את הנסיעה שלו, מה הוא רוצה לבדוק מראש לפני שהוא מגיע, מה תוכנית העבודה, איך הוא מנצל את הזמן בצורה הנכונה, איך הוא מנהל את הנכסים הקיימים שלו שם, מה זה אומר, זאת אומרת, הוא בא ובודק את הנכסים, את המצב שלהם, דיירים. דרור נכנס לתחומים חדשים מבחינתו של קצת פליפים, אז בוא נשמע מדרור קצת על החוויה שלו, ובואו נלמד מה זה אומר להגיע לארצות הברית ולבדוק את הנכסים שלכם, ולבדוק אזור, ולמה דווקא ברמינגהם. הבמה שלך, דרור. אוקיי, אהלן חבר'ה, תודה שהזמנתם אותי פה לפורום. קודם כל אני אספר לכם ככה בכמה מילים את המטרה של הנסיעה הזאת. לי היה חשוב בכמה היבטים למעשה לבוא ולהיות פה. כי אני בעבר הייתי התרכזתי במספר אזורים שבהם היו הנכסים שלי. וממה שאני הבנתי זה שיש אזורים אחרים שקורים בהם דברים מאוד מעניינים בעיר הזאת, ואני חייב לראות את זה. זאת אומרת, ברגע שאתה מרוכז באזורים שלך, אתה לא פותח את הפריזמה שלך. והיה חשוב לי קודם כל ללכת ולראות, וגם לשמוע את הפידבק הזה מהשטח, כי יש המון מידע שאתה לא תראה אותם, לא בזילו ולא בשום אתר אחר. למשל, הפוסט שאני העליתי בנושא של ההשפעה של הקהילה הגאה על חלק מהשכונות שם. זה משהו שבשום מקום אתה לא תוכל לשמוע על הדבר הזה. עכשיו, כשאתה מדבר עם אנשים, בהתחלה זה היה נשמע לי כמו איזה סוג של בדיחה, בן אדם, לא התייחסתי לזה, בן אדם השני אמר לי את זה. אבל כשהתחלתי כבר לשמוע את זה בפעם הרביעית, אמרתי, וואלה, קורה פה משהו. כנראה שזה רציני. ואז הסבירו לי גם כן את כל התהליכים שקורים. אז ככה שזה היה מאוד חשוב מהבחינה הזאת. ולראות שכונות שלכאורה, הן נראות, בעין, הן לא נראות טוב. יש בבתים, שנגיד, מה שאני רגיל, איפה שאני רגיל, הייתי להשקיע, בחברה שאיתה עבדתי בעבר. בתים שבאמת, שכונות, מעמד ביניים, גבוה אפילו, בתים שנראים טוב ויפה, וזה לא הדברים היחידים שקיימים שם. יש שם דברים שעובדים הרבה, לפעמים אפילו, הביצועים שלהם הם טובים יותר במקומות האחרים. וצריך גם כן להבין גם את המקומות, ויכול להיות הבדלים דרך אגב, די שפיזית הדברים נמצאים לא רחוק אחד מהשני, בתפילה של אזור שעובד טוב, ואזור שעובד לא טוב. וצריך גם כן להבין למה, מה הסיבה שהאזור הזה עובד טוב, והאזור האחר לא עובד טוב. וגם במקומות שנראים רע, קורים שם הדברים. עכשיו, אם אתה הולך לשכונה, שבסך הכל הבתים שם הם די שנים, ולא נראים הכי מבריק שבעולם, אבל אתה רואה שם ליד כל, נגיד, בית, אתה יודע מה, עשירי שם, אתה רואה שם עובדים שם שיפוצניקים, אז אתה רואה שקורה שם משהו בשכונה הזאת. אנשים משפצים וקורים שם תהליכים. בעקבות זה שמגיעים שם אוכלוסייה חדשה, גם השכונות שהיו פחות טובות נחשבות, הן הולכות ומשתנות. וזה על הדברים שאתה חייב לראות אותם בשטח, ואתה רואה את זה בשטח. ברגע שאתה הולך, נגיד, עם חברה, נגיד, שלוקחת אותך, אז הם בסופו של דבר, רואים לך את מה שנוח להם להראות, וזה בסדר, אני לא נגד זה. החברה ככה עובדת, וזה, אין עם זה שום בעיה. אבל אנחנו כמשקיעים קצת יותר מתוחכמים, אני חושב שמחובתנו לבוא ולפתוח את הפריזמה, ולראות שיש חלופות אחרות שם. זו הייתה מטרה אחת. מטרה אחרת שלי הייתה להיפגש עם בעלי מקצוע. זאת אומרת, שיהיה אלטרנטיבה. עכשיו, חברות הניהול שאני עובד איתן, יש חברת ניהול אחת, שהתחלתי לעבוד איתן מלכתחילה, ולא הייתי שבע רצון מהתפקוד שלה. ולאט לאט התחלתי להוציא ממנה נכסים, ועל הדרך גם כן הכרתי עם איזה מנהל של חברת ניהול, נראה לי בחור מקסים. אנחנו דרך אגב ביום ראשון, אנחנו הולכים לראות איזה משחק פוטבול ביחד. והוא הסתובב איתי, פשוט, הוא הסתובב איתי, והוא הראה לי, זאת אומרת, כשאתה שומע את הדברים האלה מתוך העיניים, מתוך נקודת המבט של מנהל של חברת ניהול, זה שונה לחלוטין. כי אתה רואה מה עוזר לו להזכיר את הבית, כי בסופו של דבר הוא הבן אדם שיזכיר לי את הבית, בסופו של יום.
זה לא משהו אבל שיעלה בשיחה רגילה שלך מולו, כשאתם נמצאים ישראל ארצות הברית? זה לא אותו דבר, פשוט. עלינו על האוטו והסתובבנו במשך איזה 3 שעות, זה דברים שאתה לא יכול בשיחה של טלפון, כמה שלא תהיה. אנחנו מסתובבים, ובואו מראה לי, נתראה פה, באזור הזה, ברחוב הזה קרה פה, פה פתחו בתי קפה, שם בתי ספר האלה היו בתי ספר לא טובים, עכשיו הם הולכים להשתפר, היה השקיע פה כסף, אנחנו יושבים על המפה, פותחים את המפה, בואו מראה לי את התנועה של האוכלוסייה, אנחנו מסעונים על המפה, זה אחרת. זה דברים שאתה לא יכולים... להגיש את השטח. כן. לגמרי. כן. עכשיו, בכל הזמן, דרך אגב, איתם, אני עכשיו כרגע, שלקחתי את האוטו, אני פשוט מסתובב, אני נוסע. נוסע בכל מיני מקומות, אתה מרגיש את ה... אני מתחיל לדבר עם האנשים. עצרתי איזה, והתחלתי לצלם איזשהו וידאו, עצרתי יצא איזשהו שכן, מה אתה עושה, מה העניינים, וזה התחלנו לדבר. מסתבר מה, גם כן, דרך אגב, מהשיחות האלה, אתה גם יכול גם למצוא נכסים, הוא אומר, הבית ההוא שם בפינה, הוא למכירה, גם כן. אתה יכול להשיג אותו במחיר הזה והזה, אני דרך אגב, אני עושה גם כן ריצוף, פלואינג, פרקטים כאלה. בקיצור, אתה מתחיל לדבר עם אנשים, והם שהופכים לך, אנשים שעולמים, שהופכים לך מכל טוב. וזה חלק מהחוויה, גם כן להרגיש את האמריקאים, מה חשוב להם, מה קורה במקום. זה מקום, אתה לא תדע את הדברים האלה בשום דרך, אם אתה לא תהיה במקום, בשטח. אני רואה ממש שיקוף, אני ממש רואה שיקוף של עצמי, של מה שאתה עושה, שאתה יכול לחקור מקום במשך חצי שנה, לראות בגוגל מפס, מפות, רחובות, מספרים, הכל, ברגע שנחתת במקום והתחלת לנסוע ברחובות ולראות את הבתים, ויש לך איזשהו בעל מקצוע שבא ומלווה אותך ואומר לך, אתה רואה פה פתחו מעדניה, פה פתחו מסעדה, הבית היה פה בית הרוס ועכשיו בנו אותו, ואתה מתחיל לתאור לעצמך קשרים ולרשום לך נוטים, אני ממש מתחבר לזה, ופתאום הכל מתחבר לך, כל התמונה מתחברת לך בראש, של מה זה המקום הזה שחצי שנה למדת אותו במחשב. לגמרי, עכשיו אני את אותו סיור עשיתי גם כן במקומות אחרים עם הקבלן. עכשיו הקבלן מראה לי פליפ עם מקומות שהוא עשה, הוא בעצמו, עכשיו מקומות שאני לא הייתי מעלה על דעתי בכלל, לקנות שם, באמת מקומות שנראים כמו בשימוש כימי, באמת. עכשיו הוא רב ואומר לי, תשמע, במקום הזה, העירייה עולה, פותחת למשל בתוך, בלב בירמינגהאם, שזה מקום שנראה, באמת, נראה... תנועה של העירייה, בטח. וורדון זה נקרא הדבר הזה. העירייה פתחה שם תחנת משטרה, אחת מהגדולות של מבחינת שיטור, וכנראה מפקדה מאוד מאוד גדולה, כדי להתחיל לעשות סדר שם בעניינים. זה לא יגיד לך. עכשיו, כאלה דברים, הוא בא מראה לך, הוא עשה שם פליפ באיזשהו מקום, הוא אומר, עשה תוך 14 יום, הבן אדם שעשה את הפליפ, עשה שם איזה $20,000. תוך 14 יום, קנה את הבית, זה בית באיזה $20,000, משהו כזה, מחר אותו, שיפץ, שם עוד איזה 10,000, מחר אותו ב-45. אני חושב שהקשר האישי הזה... מה? אני חושב שהקשר האישי הזה, כמו שאתה מדבר כרגע, שאתה בא ואתה נוסע, אתה פוגש את הבן אדם, מבלה איתו שעה, שעתיים, שלוש, הרי גם נוצר משהו, גם אמרתי תמיד למלא אנשים. בטח. לפני נכס ראשון, גם אם אני שם עלה לך $2,000, אז הבית עלה לך 50, ועוד 2, $52,000. מה שאני מתכוון להגיד, זה שהמידע שהוא נותן לך, הוא פותח לך את הראש אני בחיים לא הייתי קונה בית ב-$20,000, אבל, שוב אבל אומר לך, תקשיב, חבר, אני עשיתי את זה על עצמי פה באזור, וזה מה שהרווחתי, בלי שום קשר, הוא מספר לך מהחוויית משתמש שלו כמשקיע, מהכספים שהוא מרוויח ממך. זה אומר לך, וואלה, אתה יודע מה, זה באמת מעניין. בוא אולי נעשה עכשיו משהו שפעם הייתי סגור בך לגביו. עכשיו, יותר מזה אני רוצה להגיד, בית של $20,000 גם צריך להבין, יש הבדל מאוד גדול אם אתה עושה אותו, לוקח אותו לפליפ, אתה לוקח אותו להשכרה. כי המשמעות שאתה עובד עם כזה בית, תגיד להשכרה, זה התמודד עם דיירים מסוג מסוים, אתה צריך חברת ניהול שתדע גם כן לעבוד עם כאלה דיירים, שזה סיפור אחד. אם אתה עושה פליפ על כזה דבר, זה לגמרי לא מילה מגונה. ואפשר לעשות פה, ואפשר גם לגלגל, זאת אומרת, בייחוד מי שמוגבל בעון העצמי שלו, וגם כולם בסופו של דבר מוגבלים בעון העצמי שלהם. אפשר פה לגלגל מספר עסקות במקביל. יפה מאוד. הלקוחות שלך של הפליפ זה תושבים מקומיים? אתה משווק לתושבים שנמצאים במקום, אנשים שקונים בית בפעם הראשונה? תראה, הלקוחות... FHA וכו'. את הפליפ, זה מאוד תלוי גם כן בשכונה. יש לך את השכונות, נגיד, למשל, הובר, זה אחת מהשכונות, הערים החזקות שם, ויש שם שכונה שבה קניתי בית ענק, באמת, עדים, אני ברגע שזה ייסגר הדבר, אני אעלה גם כן קצת פוסטים ונתונים עליו,
אבל זה בית של, שעולה למעלה מ-$300,000, ה-ARV שלו. אז זה לא בית של משקיעים. זה לא למשקיע, זאת אומרת, המספרים פה פחות טובים טוב למשקיעים. זה למה שרוצה לגוד בקומה. מצד שני, הבתים הקטנים יותר, יש שכונות שבהם לתושבים המקומיים אין להם כושר רכישה. אז הם לא יקנו שם בדרך כלל, זה לא אומר שלא יהיה פה ושם כמישהו שיקנה. אז במקרה הזה, סביר אינה שמי שיקנה, אולי משקיע. כן? צריכים להיות, מאוד להבין את הדקויות האלה. כן, כלומר, התכוונתי שכאילו שהקבלן שלך למעשה פותח לך את הראש לאפשרות שפעם לא היית הולך בכלל לכיוון, כי ראית אותו עושה את זה. אתה בנסיעה, בנסיעות שלך, אתה גם מנצל את הזמן, מעבר לחיזוק הקשר שלך עם האנשי שטח, המטבח, הקבלן, העורך דין, אתה יודע, כל מי שאתה משתמש בו, שהוא חלק מהצוות שלך, גם לענייני משוב, מה עבד לי פחות או יותר בתקופה שניהלנו את הקשר באונליין, מה היית מצפה יותר, אולי הוא אומר לך, תקשיב דרור, אני חיכיתי שנדבר וניפגש, כי רציתי להגיד לך א', ב', ג'. בוא נגיד, עד היום זה פחות קרה, אבל עכשיו נגיד, אני בדרך, עכשיו אנחנו נסיים את השיחה הזאת, אני בדרך לפגוש את הסוכן שלי לארוחת צהריים, ובהחלט אנחנו הולכים לדבר על איך אנחנו משפרים את התהליך. עשינו גם את זה תוך כדי בשיחות הקבועות שלנו, אבל אתה יודע, זה אחרת. אני אתן לך דוגמה קטנה. הבן אדם, בדיוק הוא התקרה, כשסיפרתי לו שאני בא ולהגיע, הוא אומר, בדיוק אשתי אומרת ללדת, בדיוק ביום שאתה נוחת, על הכיפק. אתה יודע, אתה בא מביא לו איזו מתנה קטנה ללידה, זהו, אתה קנית אותו. עכשיו, זה קשר בין אנשים, בסופו של דבר. כן. ואז הוא הרבה יותר פתוח אליך, ואתה יודע, בסופו של דבר, זה אנשים, זה קשרים בין אנשים. ואנשים שכיף לך לעבוד איתם, ואתה יודע שאנשים רציניים, אז למי הוא יביא את העסקה הבאה שהוא יהיה לו? לי או למישהו שהוא סתם, שלא בא לו עליו? אנשים חושבים שנדלן זה בניינים, נדלן זה אנשים. לא, לחלוטין. לגמרי, לגמרי, לגמרי לא. זה הכל זה אנשים. גם עם הדיירים, גם עם בעלי המקצוע. הקשרים, הדיירים. רק אנשים. יש לי עוד שאלה קטנה. כשאתה אומר, או כמו שרבה אומרים, אני נוסע לבדוק את הנכסים, אוקיי? עכשיו, הנכסים שלך ושל המשקיעים שלך הם 100%, אם לא נגיד סתם 99% מהם עובדים, מוזכרים. מה זה מבחינתך אומר, אני הולך לבדוק את הנכסים? אני לא הולך לבדוק את הנכסים, זה לא... הנסיעות שלך. לא, אני לא הולך לבדוק. במקרה, אם אני עובר במקום, למשל היום בבוקר עברתי ליד אחד מהבתים שלי, כי הייתי באזור, אז עברתי והצעתי, ואני לא נכנס... אין לי פה... אתה לא דוחק בדלת, מתחיל להסתכל בפנים. מה פתאום? מה זה? מישהו עוד דירה בי שם. מי אתה בכלל? מה פתאום? לא, אין לי פה, בקטע הזה אין לי פה איזשהו ערך מוסף מהבחינה הזו. על בית שעובר... הייתי רוצה לשמוע ממך, אתה יודע, כל משקיע שמראיין אותו נמצא באזור אחר בארצות הברית, ומנסם יש לך ידע עצום על האזור הספציפי הזה. על ברמינגהאם, כמה זמן אתה חוקר את האזור הזה? אני כבר פה 4 שנים בערך. 4 שנים. אז הייתי, מעניין אותי לסיום הרעיון, לשמוע למה דווקא הגעת לברמינגהאם, איך הגעת למסקנה, וקצת היילייט על האזור לאנשים ש... אתה יודע, כי זה היתרון של באמת של בן אדם שנמצא בסטייט ספציפי, זאת אומרת, אם נראיין מישהו בפלורידה, אז הוא יספר על האזור שלו. מעניין לשמוע למה ברמינגהאם, איך הגעת, ומה האינסייט שלך על המצב הקיים, ואיך אתה רואה למשל את האזור עוד 5 שנים. אוקיי. קודם כל, אני הגעתי לשם די במקרה. זאת אומרת, אני התחלתי כמשקיע, רכשתי את הבתים הראשונים שלי דרך חברה, שזה היה אזור הפעילות שלה, בירמינגהאם. זאת אומרת, לא ידעתי ולא כלום, מבחינתי על הבמה זה היה בערך הירח שמאלה. אבל הנתונים ששפנעו אותי כאן, כי מדובר פה במטרופולין מאוד גדול, בוא נגיד, במושגים אמריקאים זה בוודאי, זה לא עיר גדולה, אבל זה מטרופולין של 1.2 מיליון תושבים שיש כאן. ואם אנחנו מסתכלים על הקונטקסט של אלבמה, זה העיר, נגיד, המרכזית מבחינת הפעילות הכלכלית, מונטגומרי היא הבירה, אבל בירמינגהאם זה התל אביב שלהם, פחות או יותר. ויש בו גיוון תעסוקתי, יש כאן איכות חיים טובה, יש פה שכונות, תאמין לי, הלוואי עלינו לגור שם ולחיות פה,
בתי ספר טובים באמת, יופי של, של מקום. בזה גביר פה גם כן יחסית נוח. זאת אומרת, אם אתה לוקח יחסית לגבירות הצפוניות, יותר בארצות הברית, שם זה באמת על האיסטר. והמשמעות פה גם מעבר לתושבים, שגם כן יש גם כן הגירה למקומות החמים יותר, מבחינת הקלות של המחיה, וגם עלות המחיה. צריך לזה שפה גם כן עלות המחיה היא הרבה יותר נמוכה. אבל גם אנחנו כמשקיעים חשופים לבעיות אחרות לגמרי בארצות הקרות, במדינות הקרות יותר של ארצות הברית. זה כפייה של צנרת ובידודים וכל מיני דברים איומים ונוראים. זה שפה, פה עכשיו כרגע למשל די קר, זה חורף, אז זה נגיד 5 מעלות. לפעמים גם כן במקרים, שומעים גם הטמפרטורה יכולה גם להגיע פה. לא מינוס, לא כפור. מתחת לאפס גם יכול לרד, גם אמרו, גם יורד פה שלג מדי פעם. הסתבר, אני חשבתי שלא, אבל אתמול הייתי באיזה פגישה והסתבר שכנראה יורד פה מדי פעם שלג, אבל זה לא נורא, לא דרמטי, גם בירושלים יורד שלג, כן? מדי פעם, אז זה לא... זה לא מינוס... זה לא מינוס 30 של שיקגו, אתה אומר. לא, אתה אחר לחלוטין. זה מצב, תשמע, אתה יכול לצאת מהאוטו וללכת לחנות, כן? שם במינוס 30 אתה מת בדרך. ואנחנו כמשקיעים, זאת אומרת, אם אין למישהו איזושהי עדפה ספציפית או סיבה מיוחדת, אז אני לא רואה סיבה להשקיע דווקא במדינות הצפוניות. יש גם כן הגירה לתוך המדינות הדרומיות, וגם אני יודע שגם המדינות עושות פה המון מאמצים כדי להביא כאן מעסיקים גדולים, לידי הטבות מס שנותנים להם. וגם יש גם דרך אגב פה באזור, מפעלי רכב גדולים של מרצדס, של הונדה, של טויוטה. רציתי לשאול אותך שתפרט איזה חברות פורצ'ן 500 גדולות ואיזה תעשיות גדולות יושבות שם. דרך אגב, יש פה עוגנים, דרך אגב, עוגנים של תעסוקה, כמו האוניברסיטאות, בתי חולים, כן? יש קמפוס של בית חולים חדש שהולך לבנות באזור מקלה, אני הבנתי, קמפוס די גדול. אמזון הולכת להקים שם מרכז לוגיסטי במקום, גם כן באזור, בחלק הדרום, הערבי של בירמינגהאם, אבל צריך לזכור, זאת אומרת, אנשים מאוד מתלהבים מהקטע של אמזון, זה נשמע על הכיף ככה, אבל העובדים שיעבדו באמזון, זה לא הולכים להיות צווארון כחול, סליחה, צווארון לבן. צווארון כחול, כחול. כחול, אבל זה הסוחרים שלך, הסוחרים שלך זה לא הצווארון הלבן. לגמרי, זאת אומרת, אבל זה צריך להתאים את סוג הנכס שאתה הולך לתת, זאת אומרת, אם אתה בא ואתה אומר, אוקיי, אני עכשיו, איזה יופי, אמזון פה בא, ואתה הולך עכשיו ואתה קונה בית, שהולך להיות מושכר, שצפי להשכיר אותו ב-$1,800, אז אתה מבין, אתה לא פוגע, אתה לא שם, זה לא הקהל שלך, הם לא מסוגלים שלהם $1,800. אתה מדבר על אמזון, לעומת המרכזים של אמזון, ניו יורק ווושינגטון, אתה מדבר על אמזון מרכזי לוגיסטיקה, שזה שיפינג, שזה עבודה. כן, אז זה סוג אחר של עובדים. זה עובדים שהם צווארון כחול, ובסופו של דבר זה יכול להיות הסוחרים שלך. אנשים שמשלמים, מרוויחים 40-50 אלף דולר בשנה, ויכולים לזכור ממך ב-800-900 אלף דולר. תביא להם בית של $1,000 שכירות, בובה, מצוין. אבל זה לא שמייקרוסופט עכשיו הגיע פה, והיו לך פה מהנדסים של פאלו אלטו. זה לא המצב. ברור. דרור. יש לך משהו חדש בנסיעה הזאת שלמדת מנסיעות קודמות, כתוצאה אולי משהו בפעילות שהשתנה, אולי משהו באופן ההתנהלות, אולי משהו חדש שנחשפת אליו? כן, קודם כל מבחינת הניתוח של השוק ולהבין את המגמות, מה שקורה פה בעיר עצמה, ולאן יש להם מעגלים של ביקושים שהולכים, הרי גם כמו שאתם מכירים בגוש דן, יש לך בתל אביב, שתל אביב נהיה יקר, עוברים ל... לרמת גן, שרמת גן נהיה יקר, עוברים לראשון, ומראשון לאשדוד וכו' וכו'. מכירים את הדבר הזה. אבל פה יש כיוון מסוים שזה הולך. זאת אומרת, יש כיוון אחר שלא הולך דווקא לשם. וזה משהו שלא הייתי מודע אליו. וזה משהו שאני הצלבתי את המידע הזה עם כמה שיחות עם אנשי נדלן פה בשטח. זה היה מאוד מעניין להבין את הנקודה הזאת. בנוסף לזה, גם הנושא של האופציה לעשות את הפליפים בבתים קטנים יותר, וגם כן בשכונות שפחות, מה שנקרא, נחשבות ונוצצות ופנסי, זה משהו שהיה לי פחות
מה, אמרתי, אני רוצה לבדוק את זה, אבל עכשיו אני רואה שזה משהו ש... שזה בהחלט... אני הולך לבדוק את זה, הלכה למעשה. מה שאמרת עם האוכלוסייה הגאה זה מאוד מאוד מעניין. זה טרנדים שאתה רואה גם באזורים כמו בברוקלין, בבושוויק, לפני 10 שנים, שאוכלוסיות, לרוב איפה שאתה רואה ג'נטריפיקציה של אומנים, ואוכלוסייה גאה, ואנשים שיכולים, יש להם פחות את היכולת לזכור בסחירות גבוהה, ונכנסים ומתחילים לעשות כל מיני פאבים, וכל מיני, אתה יודע, כל מיני דברים שייחודיים להם, והם מביאים את הקהילה שלהם פנימה. רואים את זה גם לפעמים עם האורתודוקסים. מה היה פלורנטין לפני 20 שנה? בדיוק. והם מושכים את הקהילה, פנימה. נכון, לא, הם מושכים, זה מביא את הגל, גם מה שאני גם כתבתי בפוסט, זאת אומרת, הם לא אכפת להם, בדרך כלל לזוגות הגאים, אין להם ילדים. למרות שיש פה ושם, יש כאלה שיש להם, כן? אבל פחות מטריד אותם נושא של מערכת החינוך, כי הנושא של בתי ספר זה דבר מאוד... מאוד חשוב פה. עכשיו, בשכונות הפחות טובות, קרובות לבירמינגהאם, לא אכפת להם אם בית הספר הוא ברמה נמוכה. והם לא משתמשים בשירותים האלה. עכשיו, ברגע שהם באים, ומגיעה האוכלוסייה חזקה יותר, אז באופן טבעי גם מגיעים יותר תקציבים, והרשות המקומית גם תשפר את בתי הספר, והם משקיעים גם בבתי ספר. זה תהליך כזה שמזין את עצמו. מדהים, מדהים, מדהים. לשפר בתי ספר לוקח הרבה מאוד זמן, לשנות איכות של בית ספר, כן? אז באמת האוכלוסייה הזאת שאתה מדבר עליה, פחות מעניין אותם הבתי ספר, אבל גם יתרון נוסף שזו אוכלוסייה מאוד אסתטית, אז הם ידאגו שהבתים יראו יפים, והם לאט לאט ישפרו, הם מאוד גם קהילתיים, הם ידאגו אחד לשני, אז באמת טרנד מאוד מעניין שראית, ו... יש הרבה מה ללמוד מזה. כן, כן, לגמרי, זה היה... עידו, אתה רוצה שנסכם את השיחה? יש לך עוד שאלות אחרונות? לא, אני חושב שדרור ענה באמת בצורה מקיפה ככה, שיתף אותנו מההוויה שלו ומהנסיעה שלו, ובאמת מהחידודים, שכמה שאתה לא אומר אותם, זה אפשר לא מספיק, הנסיעה הזאת, גם דור שנוסע בין פעמיים לארבע פעמים בשנה, והוא עדיין לומד כל פעם מדברים חדשים, והסתובבויות, ובשיחות שהאנשים שהוא עובד איתם בקשר בשוטף, לא חושבים אפילו לדבר איתו על זה, ופתאום בנסיעה באוטו, פתאום אומר לך, הנה זה פה וזה שם וזה פה וזה שם, כי זה משהו שעולה אסוציאטיבית. לא באמת חושבים על זה, להגיד... אתה מובן לי על זה, זה מראה לך, אני קורא פה, ואנחנו גם מתכננים את הנסיעה לעבור דרך זה. כאילו, זה שונה, אין מה לעשות. אתה צודק במאחוז. זה גם הופך את הקשר מווירטואלי לאמיתי. פתאום רואים, יש פה משקיע אמיתי, שבא ונוסע ומגיע כל שנה כמה פעמים, אני מאמין שכבר מתייחסים אליך אחרת ברגע שרואים אותך בפועל. מאשר רק מישהו שמרים כל הזמן טלפונים ושולח אימיילים. אפילו אני מתכנס סתם דוגמה, מאתמול. הרמתי טלפון לסוכן ביטוח שהוא ישראלי מקומי שגר שם בבירמינגהאם. סתם, רציתי לשאול איזושהי שאלה, בכלל לא קשור לזה. עכשיו, מה שאני שם באזור, הוא הזמין אותי לארוחת ערב, ביום שישי. קפץ אליו, אכלנו ארוחת ערב, היה מקסים, היה נהדר. אתה יודע, אתה גם מכיר את הבן אדם, פנטסטי. זה כמו קשר אחר. אני חושב שבכלל, בשביל להשיג נכסים טובים, אתה צריך לקרב את עצמך, הרי ברוקר שמשיג נכס ב-30,000 מטר למחיר השוק. דבר ראשון, למי הוא יביא את זה? לעצמו. אבל לפעמים אין לו כסף. למי הוא יביא מעגל שני? למשפחה שלו. אחרי זה, מעגל שלישי לחברים, ובמעגל הרביעי, לכל מיני יזמי נדלן וכולי, וזה לרוב יהיה לפי מידת הקומישן שמביאים לו. אז אני חושב שאם אתה הגעת לשם, והבאת את עצמך מהמעגל של יזם נדלן למעגל של חבר, קידמת את עצמך מעבר לכל היזמים האחרים, כי דבר ראשון הוא יפנה אליך, והוא גם יודע, הוא יודע שאתה תדאג לו, הוא יודע שאתה יודע לסגור עסקאות, הוא יודע שאתה רציני, הוא כבר רואה את הרזומה שלך, את הפורטפוליו שלך, אז אני חושב שההתחלה היא מאוד קשה, הרבה חבר'ה בפורום אומרים איך אני מתחיל, צריך לפחות רצינות בהתחלה, אבל אני מאמין שאחרי שאתה מגיע כבר ל8 נכסים, ומתחיל לעשות פליפים, כבר מתייחסים לך יותר ברצינות, במיוחד שאתה יוצר קשרים כאלה מאוד אישיים עם היזמים. איך אני חושב, ומה הדרישה שלי מהם? כי למשל, יש לי עם השיפוצניק,
ואמרתי, תשמע, אני רוצה שתעשה לי איזשהו מין סוג של טבלה, שיהיה לי מין איזשהם כללי אצבע של, נגיד, מחירים לסקוויר פיט, לבתים שונים ולרמות שיפוט שונות. ניסיתי להסביר לו את זה על בטלפון, כשדיברנו, הוא לא הבין מה אני רוצה מחייו בכלל. כי הרגשתי שהוא לא מבין, ישבתי איתו והסברתי לו, אמר לי, וואלה! וואלה, הבנתי מה אתה רוצה. ידע במקום, כן. אני יכול לסנן גם כן, זה עוזר לי אחרי זה, שאני מקבל עסקה. אני רואה את הבית בכל יותר, אני רואה בית נגיד 1200 סקוויר פיט, צריך לעשות שיפוץ בינוני, אני עושה את המחפרות שלי, יודע, גרוס או מודו, אני יכול תוך 10 דקות להגיע למסקנה, אם אני מתקדם מעלה לבדוק אותו או לא. יפה מאוד. אין אמנות בפני עצמה, ושמשתחלת עם הזמן. מסכם? זהו, אני רוצה להגיד לך תודה, דרור, תודה רבה שככה פינית לנו מהזמן שלך. תודה רבה, דרור. וחשפת אותנו ואת יתר חברי הקבוצה על בנסיעה, מה עושים ומה באמת קורה, והנה שיתפת בכל כך הרבה דברים שקרו לך, שבעצם זה לא היה אפילו בליסט של הסקייג'ואל בכלל. מדהים. כן. מדהים. יפה חברים. תודה, תודה רבה. תודה, וידאו נהדר, ונתראה בפורום, פורום נדל"ן ארצות הברית, חברים. תהיה נסיעה מוצלחת. הרבה עסקאות, הרבה הצלחה, צורות, נדלנל איתך. חזק באמת. תודה רבה, דורון, תודה על הזמן שלך. נתראות, ביי ביי. ביי ביי. ביי.